הסטייפלר היה לומד בצעירותו 36 שעות רצוף. בזקנותו אמר שאין לו כוח, אז הוא לומד רק 24 שעות רצוף. החזון איש היה לומד בלי הפסקה, והוא היה לומד ליד המיטה קרוב, 2 מטר, והוא היה עומד. כמה כוח נשאר לו שיספיק לו לשתי הפסיעות ליפול על המיטה. פעם אחת הוא נפל, כולם נבהלו, הרימו אותו, שאלו מה קרה. הוא אמר, טעיתי בעומדן הדעת, חשבתי שיש לי כוח לשתי פסיעות והיה לי רק לפסיעה אחת, לכן הוא נפל. אתם מבינים מה זה ניצול הזמן? כתוב באיוב, עד בלעי רוקי. כמה זמן זה ביטול תורה? עד כדי בליעת הרוק. כמה זמן לוקח לבלוע רוק? זה נחשב כבר זמן של ביטול תורה. אם אתה יכול ללמוד ולא לומד. עכשיו אני מדבר אתכם גבוהה גבוהה, מה לכם אל כל הדיבורים האלה? מה רוצים מאיתנו? הלו, איפה הלכת? רבותיי, התורה לא שלי. אני לא קבעתי את הכללים, אני לא נתתי את ההלכות, אני לא ציוויתי את המצוות. אני בסך הכל מעביר את מה שכתוב, ואחר כך בשמיים כשמגיעים, אז שואלים את השאלות האלה. למדת? כמה למדת? מה, לא שמעת אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו? שהתלמוד שלו כולו ביד? לא שמעת? לכן הלאה, מה הוא יגיד? נשים כמובן צריכות כל אחת בתחומים שלהם, צניעות מלאה, לימוד ההלכות הנצרכות כגון שבת, כשרות, טהרה, עניינים, ולהיות מלאים בחסדים, כי אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. אם לא שומרים את התורה כמו שהקדוש ברוך הוא ביקש, אז העולם לא יתקיים. אתם רואים את החורבן של העולם עכשיו, איך אנשים עומדים בתור למות. זאת אומרת, רחמנא ליצלן, חורבן העולם, שמתמעטת תורה מן העולם, זה התוצאות. שלא קרובים לשם, אלא מאמינים לטלוויזיה במקום להאמין לשם, זה התוצאות. שעומדים למוות וחושבים שזה בריאות.